בדיוק החלפנו פה. תגיד לי מתי. אז אני הבאתי ציור שעשיתי בקיץ, ובקיץ היה את כל העניין הזה של המחאה החברתית, והיה לי תקופה שהיה לי קשה לצייר. הרגשתי שכאילו הכל מעניין אותי חוץ מציור. אז עשיתי פחות או יותר איזה 40 ציורים של דלעים. לקחתי ציור של שלום סבא, שמאוד, כאחד הציורים שאני מאוד אובססיבי עליו בציור הישראלי, ופשוט ציירתי אותו בהמון וריאציות. ובאיזשהו שלב הרגשתי שהעניין הזה של כאילו שאין מה לה, כאילו שהכל מעניין חוץ מציור, הוא גם קלישאה וצריך להתמודד עם זה. והציור שהבאתי מין ציור קטן, שניסיתי כאילו כן לעשות ציור שמתייחס לאירוע הזה שהיה מדהים, שהתפוגג לו בינתיים. אז מה שרואים זה בעצם בחורה שזורקת מין ספר או אפילו אייפד, לא החלטתי מה זה, והיא כאילו משתמשת באור גם בשביל לאסוף אותו וגם בשביל להשליך אותו. כאילו האור נובע מתוך הציור, אבל הוא גם נובע מתוך הספר הזה, והוא גם נובע מחוץ לציור, הוא מאיר את הבחורה. זה קצת הצורה שראיתי את האנשים האלה, שהאנשים שהם יותר צעירים ממני, שהיו במחאה החברתית, שכאילו אני מבין אותם, אבל אני לא מבין אותם. וזה, הכנסתי את זה לציור. זהו, זאת אומרת, זה... בסדר? חברתי, מה ש... לא, זה ממש ציור כזה שמתבונן בהם, הלוואי והייתי חברתי. זה היה מד... היה... אבל... כן. זה הסיור. בסדר? מעולה. בוא גלעד, אני אשים לך את זה בינתיים. בדיוק. גלעד, אני אשים לך את זה בינתיים. שנייה, רק אצלם. אני אצלם לך. ניסי כאן את זה.